יהודה, תיקח את הדברים. אחד. יאללה, עכשיו תורן. עכשיו תצלמו אותנו. אני הולך לעשות לך דבר כל כך מגעיל שאתה תקיא ותתפלל. קבלו את זה בצד ענה. טוב. מה אתה הולך לעשות לי? שתוק את זה. יגל. אקשן! טוב, בסדר, דבר איתי. לא, הגעתי לך בולבול. מה זה? מה זה הדברים? שוקו? חציל בטעם כבד ושוקו. אקשן. זה הכי חמוץ. זה לא, בפי שלוש יותר טוב. סחוג. זה לא, בפי שלוש יותר טוב. נו, אתה תתחיל פשוט. נו, תעשה. גרבי. הבנו, יאללה. נו, הראו את זה. בננה. רקובה. ככה. איך. יהודה. התיקן הזה. יהודה. רוצה לבוא את השירי ספרייט. הנה, יש כאן. אולי נבנה לנו מעצימה. יאללה, יש לך את חצרה? לא. כמו לבדוק. תסתכלו את זה מבפנים. שים קצת מהגר ותשבור את זה. חזרה בגדול. איך זה שורף לי. באמת? אכלת אותה. כבר מריחים את הסירחון. תגיד, לא אמורים להוציא את הגרעינים האלה? יהודה זה יותר חריף. יאללה, זהו. יהודה זה מפריע. יאללה, עכשיו שים לו בננה. עדיין לא שמתי את הבננה? לא. היי. אז מה שמתי עד עכשיו? זה פול. כמה אתה זם לי? די. חצי אמרנו, חצי. אמרנו חצי. זהו, יאללה. תסחוט את זה, תסחוט. אני שואלת אפילו פחות מרבע. אני הכי יודעת כמה אני שואלת. רבע. פתח, תעזור לפתוח. טוב, אני אפתיע אותם קטנים, ואל תעשו. תראה מה יש בתוך. תפסיק, לא רוצה לראות. איזה ריח. מה נעשה? תחזיק יגל. מי יכול? תחזיק. תראה את האומן הכי טוב בעולם. זה הקל. זהו. יגל לא רואים. קרבב. יהודה, איזה מסכן אתה. יהודה שותה. נו יהודה די, מנוך 10 שקל. וואו, 10 שקל, והדבר הדוחי הזה. קצת, תשתה קצת, כמה, רבע. הנה, עד לכאן. יהודה, זה חם. תפנו לי מקום להקיל. יהודה, הולך להיות לך שורף. סתם. כך, בשבילך. יהודה,
נפסל! יהודה נפסל! אתה עדיין מכין לו, מי תעיף. מי שמקום ראשון, לא להעיף, מי שמקום ראשון צריך לשתות גם את זה. לא חי בסרט. אני אשתה את הלמה מגעיל. תעצור. הנה, התחלתי. איפה הכוס? מה זה? ככה. לא. כפית. הנה, כפית. יופי. חריף ברצח. לי שורף פה. גם לי פתאום. אני לא נגעתי בזה. שורף לי. שורף לי רק חרא, זה מה שאתה. תמעך את זה. תן לי לצלם. אבל יותר אתה בפנוכו, כן? אתה בפנוכו? אני לא שתיתי מהדבר הזה ושורף לי. לי שורף עוד יותר. תחשוב עוד מעט מה יקרה לי. אבל צריכים לשים חצי, כן. יאללה, נו. יאללה. נגד סתם לי כמוך. בננה, מה גילה? איך אני פותח את זה? עם השיניים. נו, בוא נפתח. שוקו. תביא. קח לי טוב זה. יוסי, מה טעים מגיד? זהו. זה עוד, תעלול קצת. זהו. אני שותה עד לכאן. אם אתה מכיר... אני רואה את זה. להתרחק. חריף לי בלשון. עשיתי ככה. יאללה, עוד טיפה. אוי, לא, עוד מעט תורי. עוד טיפה. זהו. אוי, אני אשתה. זהו, אתה יכול להפסיק, חרא. קבלו מה אני הולך לעשות. יגל את הטבי. בננה רקובה. יחס. אכלתי אותה. אני עוד לא יכול את זה. אני לא מאמין. די, יהודה. תנגב את זה. שתה מהספרייט שלי. אבל תנגב את הפה. מעוך. בסדר. שלום. אכלתי אותה עכשיו יש מישהו במגרש? נו יאללה בוא יאללה. אוי, כמעט עליי. גם ככה אני עומד למות מזה. חצי עגל. טוב נו. תסתכל. זה לא סופר עליי. אתה עומד לך טוב. כל עוד חמגות. יחס! אהבת את זה עליי. תודה, יונתן. מה? שלום. זהו, יגל. אבל אז, תסתגל, אתה צריך לשתות. כן, אני יודע. צלם. יאללה. הוא מחפש את הפלפל חריף. אכלתי אותה. די. אתה לא יכול לראות. אל תירק. בלעתי. עוד טיפה. עוד טיפה. אני אגיד לך מתי. אם אתה רוצה לנצח, אז עכשיו תיקח מלמטה בננה גם. זהו.